חבר'ה, חידה מוזיקלית נוספת. בשמלה אדומה שתי צמות, ילדה קטנה יחידה ותמה, עמדה ושאלה למה? וכל הרעש וכל השערות עמדו מזעפה ולא מצאו תשובה, עמדו מזעפה ולא מצאו תשובה. מה עכשיו? מה עכשיו? מה הצילה בלה? מה הצילה בלה בלה? מה הצילה בה? בלי לשמוע את הביצוע. נראה אם אתם צודקים. להקליט ולשלוח לי בפרטי. הפותרים נכונה יקבלו גישה חינם לוובינר. בכל מקרה הוובינר זה יהיה בחינם. בעזרת השם וובינר, ניתוח על השיר הזה. שלחו לי בפרטי, נשמע אתכם.